לפני מספר שנים שאלתי את הרב יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה, שאלתי אותו שאלה שמישהו ביקש ממני שאני אשאל אותו. בתוך השאלה שאל אותי הרב יעקב יוסף, האם אותו אדם ירא שמיים? אמרתי לו, כן, הוא אדם ירא שמיים. חייך הרב יעקב יוסף ואמר לי כך, ששאלתי אותך מירא שמיים, התכוונתי, האם הוא מדקדק בהלכות ממונות? לא כל כך הבנתי. אמר לי, יראת שמיים זה רק מי שמדקדק בענייני ממון. אם אדם זוכה לדקדק ולקיים את ההלכה, זאת אומרת, לא לשקר אפילו לא כחוט השערה, ולא לרמות, וגם איפה שהוא יכול להרוויח הרבה כסף, אם זה לא על פי ההלכה, ואם זה לא מותר, אז הוא לא יעשה את זה. אמר לי הרב יוסף זצ"ל, זה נקרא יראת שמיים. אם אדם לא מדקדק בדיני ממונות, זאת אומרת להיות ישר בעניין הממונות, אז זה לא נקרא יראת שמיים. דבר נוסף, אומר רבנו, הדבר הראשון זה כמו שהרב יעקב יוסף זצ"ל אמר, לדקדק מאוד בענייני ממונות, שלא יהיה גזל חס ושלום בידיים שלנו. דבר שני, אומר רבנו, מוסיף על זה עוד נדבך, עוד רובד, אומר, וצריך האדם להשתדל מאוד לתת צדקה מממונו. כי הממון שאנחנו פקידים, בעולם הזה האדם הוא פקיד. זה לא באמת הכסף שלנו. אנחנו צריכים לעסוק בזה, מה שהצרכים שלנו בצורה הנורמלית, הרגילה, לחיות כמו שצריך, אבל תמיד לראות שמהממון שלנו אנחנו זוכים לתת צדקה. על ידי שתי הבחינות האלה אנחנו זוכים שהממון לא רק שלא יפגע בנו, הוא יכול גם לקדש אותנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.